עומדים לפני ראיון עבודה? אל תוותרו על אימון במערכת ג'וב 360 כדי להעלות את הסיכוי שלכם לעבור את הראיון בהצלחה. היכנסו למערכת ג'וב 360 ולמדו כל מה שצריך לדעת על ראיון עבודה. בחדר הווירטואלי תפגשו מראיין שישאל אתכם סדרת שאלות ויצפה לתשובות שלכם. רגע, כדי שתצליחו, הכנו כמה טיפים שיאפשרו לכם לענות על השאלות בצורה הכי טובה שיש. סיימתם לענות על השאלות? עברו לשלב הבא. כאן תוכלו לבחון ולהשוות את עצמכם לתשובות שכבר שמורות במערכת שלנו. אם אתם חושבים שיכולתם לענות טוב יותר, תוכלו להקליט את התשובות שלכם מחדש. זה הכל. הראיון הראשון מאחריכם. מנטור שלנו יבדוק את התהליך ואתם תקבלו משוב מפורט במייל. תוכלו להמשיך להתאמן ולדייק את עצמכם בראיונות הנוספים שמחכים לכם במערכת. עכשיו אתם מוכנים לראיון האמיתי שלכם. צאו לדרך. אימון בג'וב 360 כל כך פשוט, כל כך מצליח.